אם ברחוב נשים עושות שביתה, לא הולכות, לא לים, לא לבריכה, לא לאף מקום, הרחוב החילוני נסגר. לוקחים את המפקח, סוגרים, לוקחים את המפתחות לים. מה יעשו שם? פרסומת לשמפו, אישה. פרסומת לסורכים לנעליים, אישה. פרסומת לדלק, אישה. פרסומת צמיג לאוטו, אישה. מה המכנה משותף בין צמיג לאישה? לא יודע, שתיהם סובבות את העולם. מה כל הבלבול המוח? תגידי, כל דחור אתה דוחף אישה, כי אין להם כלום בלי אישה. בן אדם רוצה להעמיד במשרד, הוא מחפש פקידה, פקיד, אישה. הוא מחפש לראות איך היא נראית, ושהיא תמשוך קהל. בקטע. איזה יופי זה. גם אם הוא לא רוצה לקנות, הוא קונה. קפה? בטח קפה. מה זה קפה? מהקפה נעבור אחר כך להוגה, ואל תדאגי, אנחנו נגיע למרחקים. תשאיר גם את הטלפון שלך, למה את נראית מה זה טוב, אבל על הזמן. מה זה, בדיחות מה שאני מספר? תגידו לי, אולי אני טועה. אנשים בעבודה מכירים איש ואישה, הוא עובד איתה, היא עובדת איתו. איזה מילים הם מדברים? ספרו לי אתם. כמה נפילות יש שם? ספרו לי אתם, לא אני אספר לכם. נשואות ולא נשואות, בני ברית ושאינם בני ברית. ספרו לי אתם. היא מכינה לו קפה, הוא מכין לה קפה, הם מדברים, הם יורדים לפרטים, הלו, לאן ירדתם? לאן נפלתם? אין גיבורים. אז יש גמילה, רבותיי. יש גמילה היום גם מאייפונים. זה התמכרות לכל דבר. זה התמכרות. ואחד הגמילות הקשות זה גמילה מאייפון. לאן זה לוקח אותך? תספר לי אתה. כל אחד לב יודע מרת נפשו. כל אחד מהיושבים פה, רבותיי, יודע, בין אלה שחזרו בתשובה וכבר אין להם את זה, הם זוכרים בצער לאן הם נפלו מזה, ובין אלה שעדיין לצערנו נפולים והם שם, זעום השם מפה לשם, הלב שלהם משב רוטט, אבל הוא אומר לעצמו, בואי נערב צודק, אבל מה אני אגיד לך, אני לא מסוגל. אני בקריז. מה אתה חושב? רק לא יש לו קריז, גם אתה מכריז. התמכרות. ככל עם התמכרות בעונה. אז איך אני בונה את הבית שלי? אני מסביר לבני הבית כמה הטלוויזיה היא הרסנית. מה מראים בטלוויזיה? מראים על אלכוהול, מראים על רצח. מה יש במחשב? מראים על רצח, מראים ניוף, מראים אונס, מראים איך לגנוב, איך להיות רוצח, איך להיות שודד, איך לעשות פטנטים, איך לגנוב בצורה נכונה. אתם יודעים כמה אנשים עשו פריצות בגלל שהם ראו את זה בסרטים? אתם יודעים כמה סיפורים יש בעולם שאנשים עשו את הסרט אחד לאחד? לאן זה מוביל?